הנה כמה שיטות למצוא מבנים נטושים. שיטה מספר 1, אזורי תעשייה. אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה ללכת לגוגל מפות. אחרי שמצאתם אזור תעשייה תתחילו לחפש מבנים שנראים במצב לא טוב כמו חלונות שבורים. אחרי שמצאתם מבנה שנראה לא טוב תעברו לסטריט ויו ותבדקו אם הוא נטוש. שיטה 2, הצמחייה. תתחילו בלחפש בגוגל מפות מבנים שנראים שיש עליהם הרבה צמחייה. אחרי שמצאתם מבנה עם הרבה צמחייה תעברו לסטריט ויו ותבדקו אם הוא נטוש. שיטה 3, מסמכי עירייה. תלכו לאתר של העירייה שלכם. אחרי זה תלכו לחלק של המבנים הנטושים, לא לכל עירייה יש כזה. תנסו למצוא את החלק שמראה מה הכתובת שלהם. לרוב זה בסוף. שיטה 4, קבוצות פייסבוק. יש בישראל הרבה קבוצות שמראות מבנים נטושים. לפעמים בתגובות אנשים אומרים את הכתובת. או שתנסו למצוא לבד. שיטה 5, חיפוש בגוגל. רק תחפשו וישר תמצאו. שיטה 6, אתרים של מבנים נטושים בישראל. יש אתר שקוראים לו וקנט ישראל שמראה הרבה מבנים נטושים.